שוב של הרב אפרים גלר, עוד אלף טבת עד שנה מבית עד יום שישי. על מה השיעור? על פרשת ויחי? זה היה בפרשת השבוע. אוהב אתכם יא אחים. רגע שנייה, בזה לא נעסוק. אני אומר, יש ברכה אחת שאבא מברך את הבנים שלו, יעקב ואת הבנים, בסדר? בסוף הפרשה. מה קרה? תחייך, מה? עשו לך משהו? זה יופי. יעקב מברך את הבנים בסוף הפרשה. ברכה שנייה. אפרים ומנשה. זה השלי... זה, אם אנחנו הולכים לפי הסדר, אז זה הברכה השנייה, בסדר? אוקיי. הברכה הראשונה, יעקב מברך את יוסף. ויברך את יוסף ויאמר, לא שמים לב, בוא נעשה מסודר. תחילת הפרשה, יעקב בצורה לא ברורה, מכריח, משביע, למרות שיוסף אומר לו, עליי, אל תדאג, אני אקבור אותך בארץ, אומר, לא מעניין אותי מה שאתה אומר, אני רוצה שתשבע. למה? כי חשבון שלו. אחרי זה, אומרים לו, ואחר הדברים האלה. ואחרי הדברים האלה ואומר ליוסף הנה אביך חולה וככה שני בנה בימות מנשב את אפרים ויגד יעקב ואומר הנה בנך יוסף בא אליך והתחזק ישראל וישב על המיטה הוא בא עם הבנים וכו' וכו' ואז הוא אומר לו זה את יעקב ברכו וכו' וכו' ואז הוא אומר לו אני יברך אותך אותך זה לא את הבנים את אפרים ומנשב לא, הוא אומר לו, אותך אני אברך, את מי הוא אמור לברך? יוסף. את יוסף, ואז אנחנו, במקום זה אנחנו מוצאים שהוא מברך את הבנים. את הבנים, ואז הוא אומר לו בסוף, גם אותם הוא מברך. גם את יוסף? לא, את הבנים. שלוש, הוא מברך את יוסף, הוא מברך את הבנים, והוא מברך את הבנים שלו, את השבטים. עוד פעם, מה לא ברור? לא עובר שבט שבט? הוא מברך במים. הבנים שלו? לא, את הבנים של יוסף ואת הבנים שלו. את הנכדים ואת הבנים. הנכדים, כן. בסדר, את הנכדים ואת הבנים של יוסף. אבל במה הוא מברך את יוסף? בני בנים. הוא מברך את יוסף שהבנים שלו יצליחו, נכון? לא, אבל זה לא את הברכה, הוא מברך גם את יוסף וגם את הבנים. אבל הוא לא עבר שבט. ויברך את יוסף, בסוף. ויאמר עליה... אני מפריחה והרבריחה ונתתי לך ניקה להמיים. תודה. הברכה שהוא מברך את יוסף זה דבר מעניין, הוא מברך את הבנים שלו. בסדר, לא, יש הרבה עניינים בפרשה, אני רוצה, כאילו, לוקח את העניינים בפרשה, אני רוצה להתמקד בנקודה אחת, בסדר? לא נשאר יותר מדי שאלות, נשאר רק שאלה אחת. שאלה שמן הסתם דנתם בה, אם לא עכשיו אז פעם, הייתה לכם תשובה, עוד רגע תראו שאני לא מקבל אותה, ואז נגיע לתשובה שלי, כי כנראה יותר סתם, כאילו, אני אתן לכם תשובה אחרת. השאלה המפורסמת היא, הוא בא לברך את הילדים, וירא יוסף, כי ישית אביו יפה, יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה, ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. תקשיבו טוב למדים, למי שאין חומש מולו, כדי רגע אני אשאל אתכם כמה שאלות, כדי שנוכל לשלול את התיאוריה הידועה, כדי שנוכל להגיע לתיאוריה שיותר רלוונטית אליכם. בסדר? למי שזה פה פעם ראשונה, אנחנו לומדים איזושהי סוגיה, איזושהי עניין, בדרך כלל בלי דף, מדי פעם אפשר גם להביא דף, פעם שעברה נגיד כן היה דף, אני מעדיף, לא יודע, תגידו אתם אחרת, אז אני אביא דף, אני אשמח גם לשמוע אתכם, ואז אם אין דף זה יותר משוחרר. איזושהי סוגיה בפרשת שבוע, אבל לא בשביל עוד פרשת שבוע. זה אני סומך על הרבנים פה שמדים את העבודה, גם מה שאני עושה גם זה מדים את העבודה. אבל אני בא לי ללמוד איתכם איזושהי סוגיה מפרשת שבוע ולהפוך אותה לסוגיה אמונית, שבסוף להביא אותה לרלוונטיות של העבודה הרוחנית שלנו, שלכם ושלי, בעולם שבו אנחנו נמצאים כרגע. אז יש פה איזשהו משהו לא ברור, ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי מנחה על ראשו, וימאן אבי, ויאמר ידעתי וני ידעתי, גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל, ואולם אחיו והקטון יגדל ממנו, וזרו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. לא לפני הרבה שנים, סיפור מאוד דומה, הסתיים מאוד רע. כשיעקב העדיף את יוסף על פני ראובן, אז זה הגיע למצב שאחים לקחו אח, ובהתחלה רצו להרוג אותו, לא הרגו אותו, זרקו אותו לבור, לא זרקו אותו לבור, בסוף מכרו אותו כעבד. תגיד לי, מה אתה עושה עוד פעם יעקב? מה, לא ראית מה עשית? בגלל, איך אומרים במדרש, בגלל משקל שתי מעט, זה סכום של כסף שעלה לו הכותונת פסים, תראה איך סיבכת את החיים של הילדים שלך במשפחה. מה עשית? יש
בכורה. בכורה ניתנת על פי גיל. סגולה אלוקית. מי שנולד ראשון מקבל את הבכורה. אין פה, אי אפשר לריב על זה, אי אפשר להיעלב מזה, אי אפשר לבכות על זה. מי שנולד ראשון, מי אבא, מה? לא בוחרים את זה. גם יעקב ועשיו היה. או, גם יעקב ועשיו היה, אבל שם זה טיפה סיפור אחר, כי שם זה לא שיעקב נבחר ועשיו נהיה משהו אחר. עשיו פשוט יוצא מהמשפחה. עשיו יוצא לתרבות רעב, בסוף הוא לא מקבל כלום. הוא נזרק לגמרי מכל המדרגות. אז זה לא סתם שהם התחלפו בתפקיד ביניהם, אבל אני מבין את ראובן, מבין את יהודה, שמה. זה לא סתם תחכים ומזימות במשפחה. הרב, אם היום בחור שיוצא לתרבות רע, כן, במשפחה, אתה לא יכול לנשל אותו מהירוש, מהבחורה. כן, אבל אתה יכול לתת צבא, כי אתה נותן צבא לא לפי... צבא זה... לא, אני מדבר עם בחינה הלכתית. בחינת ירושה הלכתית, נראה לי ש... מי ש... לא שומר תורה ומצוות, אני לא יודע אם הוא זכאי ל... יש נראה שמישהו מתבולל, יש לו נפשיון. זה בוודאי. שואב איך לא, מתבולל זה משהו אחד, ומי שתלוי איזה מצוות, תלוי מה. בגלל הש... אני לא מתנצל, אבל השעה המאוחרת לא עושה לי טוב, אני אומר את האמת. אני לא איש של שעות מאוחרות, אז אני מצטער שאני לא פותח בפניכם את כל השאלות, את כל הזה כדי להגיע אחד לנקודה שאני רוצה, אני לוקח את זה... חוסך את הזמן ומהר מאוד מנקד אתכם אל הנקודה. הפרשייה המפורסמת הזאת. יוסף מביא את הבנים, את הבנים שלו, את הנכדים של יוסף, אל יוסף כדי שיבריך אותם. בסדר? יוסף חשב משהו אחד, ויעקב חשב משהו אחר, ואני רוצה לדון בדבר הזה. אבל לא סתם לדון מבחינה... נתחיל עם זה. מבחינה פרשנית יבשה מה קרה פה, אלא יש ביניהם בעצם איזשהו סוג של ויכוח עמוק מאוד, איך מברכים את הילדים, ואנחנו נראה את זה ביחד, את הראייה הפשוטה, אחרי זה את הראייה העמוקה שאני נכניס פה, ואחרי זה כמובן מה אנחנו עושים עם זה, מה זה רלוונטי לנו. דווקא יוסף היה צריך להצדיק את המעשה, כי הוא גם זכה ליחס מועדף מ... אולי דווקא בגלל זה הוא חושב כבר הפוך, הוא אומר, עזוב, עזוב, אבא, עזוב, עזוב, רק לפני לא הרבה שנים, בדיוק, הספיק לי, עזוב, עזוב אותי, הרי זה מה שהוא אומר לו. ואומר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי מנחה על ראשו. אז גם יש פה אבל שוב, עוד פעם עניין של העדפה של יוסף, שכמובן שלקל עמים, אז מאיפה הוא יודע שדווקא שני בנם של יוסף משהו, ולא שני בנם יכול להיות גם שני בנם של יהודה. של יהודה. אז זה עוד פעם עוד עניין שהוא שוב... קודם כל, באופן פשוט, יעקב בסוף נתן את הבכורה למי? יהודה. ליוסף, איך אני יודע? הלכתית, נטו, איך אני יודע? כי הוא קיבל פי שתיים. שתי בנים. כי שני הבנים שלו הפכו להיות כמו ראובן וכמו שמעון. זאת אומרת, הבנים של יוסף שנכנסים לארץ, הם לא מקבלים כמו הבנים של יוסף, אלא מקבלים כמו הבנים של מנשה ואפרים. זאת אומרת, הוא נתן ליוסף שתי חלקים במקום חלק אחד. אז לכן, אהלן, לכן מי שנחשב הבכור ברמה ההלכתית וכולי זה יוסף. עכשיו בואו נעשה להבין מה קרה פה. הביקוח הפשוט הוא בין יעקב לבין יוסף הוא על מה? מי צריך לקבל את הברכה? הלאה, בואו נעשה מסודר. למה יוסף שם את מנשה בימינו של יוסף ובשמאלו את אפרים? כי הוא הבכור. עכשיו, מי המוזר פה? את מי צריך להבין? יוסף יעקב. לא, את יעקב. למה הוא מסכל את ידיו? זה המסודר. זה המסודר. יוסף הוא המסודר. הוא מביא את הבכור. אז אתה לא מבין את יעקב. אני לא מבין את יעקב, זה מה שאני שואל. למה יעקב? מי שצריך להבין אותו זה... הלאה, ניסיונות שלכם, נסו להסביר אתם. בכלל יעקב יש בעיה עם הבכורה. מה בעיה? הוא מסביר, הוא אומר שהוא יעקב גדול. יש לו כדי לבכורה. הגיע עם יעקב, ועכשיו עם הנכדים שלו עושה אותו סיפור. תגיד לי מה, אתה לא מופנים לקחים, אתה לא רואה מה אתה עושה לעצמך פעם אחרי פעם? הפעם שלישית אותו סיפור. אבל הוא מסביר. פסוקים שהוא יהיה יותר זה. גדול. הוא יותר איכותי בקיצור. זה לא פשוט, הרי גם אפרים, גם מנשה הוציא את גדעון. כן, בסדר, אבל הוא... אם אתה אומר, אתה צריך להסביר לי, הרי משבט אפרים יצאו גם רשעים גדולים. נכון? ירובעם? בסדר, אבל זה הכלל, מה? זה תרחיפי הכלל. מה, מה? יצאו גם ענקיים משבט אפרים. כן, גם משבט מנשה, אבל. בסדר, זה לא ש... קודם כל, זו תשובה שרשע מביא, צריך לקבל אותה, אבל היא לא מסבירה לי כלום. הוא יהיה לו ילדים צדיקים ורשעים, הוא ילדים צדיקים ורשעים, הוא לא ילדים. שהוא שושלת המלוכה בעם ישראל, זה נכון? אז בגלל זה עכשיו אתה מעדיף את אפרים על מנשה? כנראה יעקב רואה מה שאנחנו לא רואים. זה גם מובא בפשט, זה הכי פשוט שיש. הוא אומר גם הוא יהיה גוי גדול, אבל הוא יהיה יותר גדול. אחיו הקטן, יתעלה עליו. ואז מה?
ואז מגיע לו את הברכה יותר גדולה, כי הוא יותר גדול. אבל זה לא נותן לו את הבכורה. אבל מבחינה לדעתי זה לא נכון, כי אם יש לך בן את המוכשר... לא יודע, לא חושב גם שהוא נתן לו את הבכורה, הוא לא נתן לו את הבכורה. הוא פשוט נתן לו את הבכורה. לפני שנתקדם, שנייה, לפני שנתקדם, אנחנו נעשה צעד אחד אחורה. מה זה... הוא לא גם יכול לתת לו את הבכורה, כי הוא לא אבא שלו. יוסף מביא עכשיו את הבנים אל יעקב בשביל לקבל ברכה. מה זה ברכה? בוא נסביר רגע מה זה ברכה. נראה לי זכרתי את זה כבר פעם. שבתוך המילה ברכה בית ריש כף, שם זה לא מסודר. אבל יש קשר עמוק בין ברכה לבין בכור. כי זה אותם אותיות, נכון? בית ריש כף רק בסדר אחר. מה מיוחד במילה בית ריש כף ובמילה בכור? מסביר המהר"ל שהמבנה שלושת האותיות זה ביחידות, בעשרות ובמאות, האות השנייה. בסדר, נכון? כן. בית, כף וריש. 2, 20, 200. מסביר המהר"ל את הדבר הבא. מתקשר אליי חבר לפני הרבה שנים. אמר לי, גלר, תגיד לי, מתי זה? מתי נאמר בתורה, חשבתי שהוא, כן, הוא רוצה את ה... לפעמים מתקשרים החברים מהצבא וזה, ופותחים את השיחה, נו, מה העניינים הזה, ופותחים בזה בדיחה ככה, מזה חגיגה בסנוקר, או גבעת חלפון, או איזה משהו עושה לי, חשבתי להגיד לי מי מעשרת הצדיקים, או איזה משהו כזה עושה לי, מתי נאמר פעמיים כי טוב? עושה לו כהן, או דברים שעברנו עליהם כבר פעם, אתה עוד פעם עם השטויות שלך? עושה, מתי אתה, אני אומר לו, איפה אתה? אומר לי, אני בזה, קובע עכשיו את ה... עכשיו אני באולם, סוגר עם האולם לפני החתונה, אני צריך להתחתן ביום שנאמר בו פעמיים כתוב, שיהיה לי מברוק, כניסה ברגל ימין לעולם של הנישואין. תגיד לי, מתי זה היום הזה שנאמר בו פעמיים כתוב? אני אומר לו, נו, לא זכר, אמרתי לו, שלישי, יאללה, שלישי, אני קובע את החתונה בשלישי, יאללה, בואי נדבר איתך אחרי זה. עכשיו, כולם זוכרים את היום שנאמר פעמיים כתוב, כולם לא זוכרים יום אחד לפני ש... לא נאמר בכלל טוב, בסדר? זה שביום השלישי נאמר פעמיים כי טוב זה בעצם לסגור איזשהו חשבון של היום השני. מסביר המהר"ל את הדבר העמוק הבא. זה בשני מקומות שונים, אבל אני מחבר את הדברים בין היום השני לבין 2-20-200, בסדר? מסביר המהר"ל את הדבר הבא, אומר, תראה, ביום הראשון הקדוש ברוך הוא כבר גמר לברוא את הכל, אבל בראש. מה זאת אומרת, מה אתה רוצה מני המהר"ל? זה דבר הבא. כל בית שנבנה, בית נורמלי, לא איזה חושה של בית נורמלי. בדיוק. האדריכל, קודם כל, מחזיק את הבית בראש. פה יהיה מטבח, פה יהיה פינת ישיבה, פה יהיה שירותים, פה מקלחת, פה הגג יהיה בגובה כזה, עם מרפס כזאת, עם פרגולה כזאת. עוד לא קרה כלום. עוד לא אין קבלן, אין, לא יצקו כלום, לא שמו שום בלוק, הבלוק לא קרה כלום. אבל לא יקרה שום בית אם לא קודם כל האדריכל מחזיק את הבית בתוך הראש שלו. טוב, אחרי זה מה צריך לקרות? בכל צעד נתון, בעצם אלה שמבצעים את התוכנית של הבית, הם מבצעים את מה שהיה בראש של האדריכל, בסדר? ככה בעברית ממשל שלנו, מליצית המהר"ל מסביר את היחס בין היום הראשון לשאר הימים. ביום הראשון הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל במחשבתו של הבורא. ואז מה קורה כל יום ויום? עוד ועוד העולם הולך ומתגלה ונבנה. וזה מה שמסביר המהר"ל, למה ביום השני לא נאמר כי טוב? כי בעצם ביום הראשון כבר היה עולם שלם, כבר הכל היה נמצא. ומה קורה ביום השני? עכשיו צריך להתחיל לי משהו. עכשיו שימו לב, לכאורה הגעתם למכינה, לא לכאורה, הגעתם למכינה, ואתם פה כבר 4 חודשים, וכל מה שאתם שומעים כל היום זה כמה צריך להשתנות, נכון? אז שינוי זה טוב, אומר המהר"ל, אבל כל פעם שאני צריך להשתנות, זה מעיד בעצם שאני כרגע... חסר. זה טוב להיות חסר. נו, זה לא טוב להיות חסר. רגע, זה טוב להשתלם, אבל זה לא טוב להיות חסר. אם לא היה חיסרון, לא הייתי יכול להשתלם. נכון. זה לא מה שטוב בחיסרון, זה מה שהחיסרון מאפשר. אבל חיסרון בעצמו מעיד על... אידיאל להיות חסר, הוא לא... בדיוק. אין אידיאל להיות חסר, יש אידיאל להיות משתלם. אבל אין בן אדם שהוא שלם. אין בן אדם שהוא שלם. מה? אתה חסר, זה עובדה. זה לא שיש אידיאל או אין אידיאל. אתה חסר, נכון. השאלה מה אנחנו עושים עם זה. רגע, אבל העובדה שאנחנו חסרים, בסדר? יש לה תוצאות חיוביות, אבל היא בעצמה שלילית. ולכן אומר המהר"ל ביום השני, שזה היום הראשון שבו התברר שאנחנו עדיין לא ביום, אנחנו כבר לא ביום הראשון, אבל לא ביום האחרון, לכן ביום הזה לא נאמר כי טוב, כי אין פה טוב. היום התחיל להיבנות העולם, תכלס, היום התחיל העולם לצאת מן הכוח אל הפועל. למה זה לא טוב אבל? נתקדם, אז למה שם נאמר כי טוב? לא, יפה. כי עיקר השינוי הוא מהיום הראשון לשני. בעצם ההתפשטות, אחרי זה לאן? כן, עצם ההתחלה היכולת להפוך את המציאות הרעיונית למעשית. ואני מחבר את הדברים ככה, מהר"ל מסביר 2-20-200, סליחה, שהבכור וברכה זה אותו עניין, נתחיל עם ברכה, נעבור לבכור. מה זה ברכה? לקחת משהו אחד ו... להרחיב אותו. לתת לו להתפשט, לתת לו לגדול. מה זה בעצם הבכור? היו פה שני אנשים, גבר ואישה. רגע, מה זה ברכה? ברכה, לתת למשהו לגדול, להתפשט. מה זאת אומרת? להיות יותר ממה שהוא כרגע. לפתח אותו. הפוך, הברכה, זה יכולת
לפתח. היכולת להתפשט, היכולת לגדול, היכולת להתפתח. אז ככה זה עוד יותר הגיוני מה שיעקב עשה, כי אז הוא לוקח את היותר גדול, שיותר התפשט, זה הרבה יותר הגיוני שאתה לוקח... רגע, שנייה, עוד רגע נגיע גם לשם. תן לי דוגמה שמשהו אתה מראה. לא הבנתי עדיין מה הברכה, התפשטות לא... איך הברכה קשורה להתפשטות? אתה אומר לחבר שלך, הוא מתגייס. אשריך. בוא נשאיך בהצלחה, ש... מה שאתה מאחל לחבר שלך לפני החתונה, כשהוא מתחיל צבא, כשהוא פותח עסק חדש, מה אתה אומר לו בעצם? תקשיב, אתה כרגע משהו מסוים, אתה נכנס לתהליך חדש, לתהליך אחר, הייתי בשבילך, אני מאחל לך שהדבר הזה שאתה נכנס אליו, תצליח להיות יותר. בעצם אתה אומר לו עכשיו שאתה, כאילו סתם, עכשיו נמצא בנקודה יותר נמוכה. נכון. ברור, אתה מתחתן, הוא רק מתחיל. זה לא משהו רע, ההפך. כדי שיצליח בצבא, אותי אי אפשר לאחל לי שאני אצליח בצבא, כי כבר ברוך השם סיימתי עם זה. אז זה רלוונטי רק לכן, כי שלוש שנים וזה מספיק, לא צריך יותר מזה, אבל אפשר לאחל בהצלחה בצבא רק למי שעוד לא היה בצבא. בחור, יש פה שני אנשים, גבר ואישה, שלא נשואים, עכשיו יש סיכוי שהם יצליחו, פרו-ובור, שהם יצליחו לבוא לידי ביטוי יותר בעולם. והרי אין הבדל אם יש פה בכור שלא יעלה, אבל אין הבדל... בכור זה ברכה שבית מגשימה את הרבים. יפה, הבכור, אין הבדל בין הראשון לשני. זה בן אדם, וזה בן אדם. שהוא הראשון, הוא פתח את ה... בדיוק, עצם עובדה שהוא הראשון, וזה הכוח שלו. וזה הברכה שלו, מבחינת פרסונה, מבחינת בן אדם, ביכולת שלו, ביכולת האינטלקטואלית שלו, ביכולת הגופנית שלו, זה שהוא נולד ראשון, זה לא עושה אותו איזשהו משהו שונה מאחרים. כי כבן אדם, שנייה רגע, כלפי ההורים, הוא זה שהפך אותם. אז זה חזק השאלה של ניניו, אבל שהוא... מי זה ניניו? הוא אמר שיעקב הוא לא אבא של... ולכן... לא יכול להביא לך קורה. לא בן אדם ביטוי אצלו. לפי זה, הם לא ברכה של יעקב. למה? הם הנכדים שלו, ההפך. נכדים זה לא קשור לב. מה? אני הבכור של סבא שלי, לא, אני הבכור של אבא שלי. נכון. לא, אבל זה גם זה, זה גם התפשטות ראשית. רגע, מקד, מקד, מה מפריע לך? לא הבנתי. איך הוא יכול ליטול ממנו את הבכורה? הוא לא נתן לך את הבכורה. רגע, שנייה, הוא אומר את זה כל אביב. יפה, לא אחרי נביא, כי זה הבכור עושים ממך. אז הוא לא עונה לו. הוא לא עונה לו. יעקב לא עונה ליוסף, לא, אני החלפתי את הבכורה. ואמן אביב. ויאמר ידעתי בני ידעתי גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. זה בעיה מה שהוא עושה בעיקרון, הוא לא מחליט. הוא לא מתערב על הבכור. הוא לא חייב... יפה, אולי זה הפתח בפשט להבנת הדיון. יוסף טוען שהברכה צריכה להיות צמודה אל הבכורה, בסדר? ויעקב לא חולק פה עכשיו מי הבכור, אבל הוא טוען שהברכה יכולה ללכת גם... כי זרעו יהיה מלוא הגויים, זה לא קשור לבכורה, אין קשר בין הברכה לבין הבכורה. זה מה שהוא עונה לו, בסדר? שאלה, רב. רגע, שנייה. אז למה, אבל זה שפותח את ה... כן, זאת אומרת, כלפי ההורים הוא כן מיוחד. כן. ביחס לשאר האחים, הוא בן אדם כמו כל... מה? יש בזה גם משהו, הוא רואה בנים... המדרש רבה עליך, מביא את ה... זה לא הנכד הראשון שלו. של יעקב זה לא הנכד הראשון. לא, אבל תחשוב, יש לו לא רק סנטימנטים, הוא רואה ביוסף הממשיך דרכו. אז יש לו איזשהו הסתכלות מיוחדת ב... הוא יוסף את עצמו, הוא כתוב בנתודות יעקב יוסף. זה נראה לי הסיבה גם, שכמו שהוא העביר את הבכורה ליעקב אוטומטית, כי הוא ראה ביוסף את עצמו, ובגלל זה הוא העדיף את יוסף. בגלל זה נוסע כל הסיפור עם מכירת יוסף וקינת האחים על יוסף. ככה גם הוא רואה באפרים את הממשיך דרכו. ולכן הוא, לכן כאילו אוטומטית... מה קרה, נשבר אותם? בוא, קח את זה, אני לא אוכל את זה, בוא, קח. אני לא אוכל את זה. בוא, תישאר. תראה מה אני לא עושה, מבטר על העוגה כדי שלא יוצא מהשיעור, תראה מה, אתה מתוך הפה לקחת. אשריך, תזכה אותנו ואני אדם. ברוכים וברכה, בעזרת השם. אשריך. בואי מן המזונות. בואו נעשה סדר בשלב הזה. פתחנו בשאלה... מה? הרס לו, מסכן. שנייה רגע. לא, אני אף לא נגיד לא טוב. מצינו, הבנו, נעבור להסבר הבא. אוקיי. לך תיקח עוד... בסדר, עד עכשיו. קוראים את הפרשה, אמרתי כרקע מקדים, הפרשה בכלל עסוקה במושג. יש הרבה... אין עוד פרשה שבה שלוש ברכות. מההתחלה ליוסף, לנכדים, כמו שדייקתם לי, צודקים, לנכדים של יעקב. ולבנים של יעקב. ובואו נתבונן רגע בברכה אחת, שהיא עוד פעם המשפחה הזאת לא יודעת איך להתנהל בצורה תקנית, עוד פעם הסבא מפשל, מה שעשה עם הילדים שלו, שהוא גרם למריבה גדולה, הוא בעצמו הסתבך עם זה עם אח שלו ואבא שלו, שהוא גונב את הבכורה ברכה מיצחק,
מעשיו. עכשיו הוא סיבך את יוסף עם האחים, נמכר למצרים, לעבד, הסתבך לגמרי, ועכשיו הנה גם לנכדים, כאילו מה, יש לך איזשהו קטע עם הדבר הזה? עכשיו, מה שהוא הסביר פה, בצדק, כמו שאמרו פה, יעקב, זאת הייתה השאלה. זיו? זיווש. זאת הייתה השאלה, למה? למה יעקב עושה כזה דבר? מה קרה לך יעקב? מה, לא למדת מהניסיון? לא הפקת לקחים? זאת השאלה. בשביל לענות על השאלה הזאת, מה קרה פה? אז קודם כל ברמת הפשט, זה מה שקרה פה עד עכשיו, לא מספיק חד, אבל בואו נחדד את זה עוד יותר, ונתקדם לשלב הפנימי, שבו הוא רק התחלה לדיבור שאתי רוצה לדבר איתכם. אנחנו עדיין לא הגענו לשיעור, אנחנו במבוא. התשובה שאתם נותנים, תראה, תסתכל, יש פה שני ילדים. יהיה ילד אחד מתוך זה שהצצאים שלו הולכים להיות המלאכים הגדולים, שיעמדו מהאגף שיהיה מלכי ישראל מול מלכי יהודה. ולכן, אני לא מבין את זה דרך אגב, זה מה שרשי אומר, אני אישית, לא שכנעתם אותי, נו אז מה? צריך לתת את הברכה, אולי תגידו, תשמע, משהו כמו שיצחק ניסה לברך את עשיו, אולי דווקא כדאי לברך את הרשע, אולי דווקא כדאי לברך את ה... כן, שהוא יסתפר. כן, זאת אומרת, הילד הטוב... הוא יוצא את הברכה. אולי זה לאזן, לעזור, כאילו. יש לך בכיתה 30 תלמידים. יש לי שאלה. שנייה, 25 מתוכם על הגל, גם ככה אתה נותן להם את החומר, אתה יודע... יש לי יותר בחמש. כן, פתח את הבעייתים, את הטראבל מייקרים, וואלה, יש סיכוי, לפחות יעברו את ה-5-6. לא יודע. אז זה אופציה אחת להציג מה שקרה פה, שמזה יצא גדעון, גם הוא יהיה חשוב מנשה. אבל אפרים בסוף הוא זה שיעמיד את מלכי ישראל, ולכן יעקב מעדיף לברך אותם. עד כאן סיכום של מה שנאמר פה עד עכשיו, לא יותר מדי, לא רוצה לקח הרבה זמן. בסדר? שאלה. כן. יעקב, הוא מברך, הוא כאילו יודע מה יקרה בעתיד, נכון? לפי זה הוא מברך. גם יוסף יודע מה יקרה בעתיד, וגם הוא מתעקש שהברכה תהיה אחרת. זה לא מספיק להגיד ש... שנייה, הוא מברך על פי נבואה יעקב, לא? גם ליוסף יש נבואה. נכון שהמדרגה של יעקב יותר פנימית ועליונה, אבל גם יוסף לא פרייר. אוקיי, שאלה. אם הוא יודע מה יקרה, למה הוא בכלל מברך? זו שאלה ראשונה. מה זאת אומרת? חבר שלך מתחתן, אתה יודע שהוא יהיה נשוי, אתה לא רוצה שיהיה לו גם... אתה מאחל לו שיהיה הכי טוב, אבל אם אתה יודע מה יהיה... אתה לא יכול להיות שיהיה ככה וככה, אבל אתה יודע שיהיה ככה וככה, אז למה אתה צריך לברך אותו בכלל? שהוא ידע שאתה אכפת לך, ואתה... אז הברכה זה לא באמת ברכה, הברכה זה נבואה בעצם. נכון, ברך אותו על משהו שקורה. גם עם חזקיה הוא נגזר עליו למות, כי הוא לא הביא בנים, אבל בסופו של דבר שהוא חוזר בתשובה, אז כן נשאר את הנבואה. יש המשך, יש המשך. דבר שני, למה בעצם יש כאילו מחסור בברכות? כאילו הוא לא חובר כמה שהוא רוצה. אבא שלי מברך את כל האחים בשבת, מה אומר? לא. שנייה, רגע, אני אוכל אני מברך על זה, אתה יותר גדול. לא, למה אתה מברך את כולם בכל הלב? זה לא נכון בפשט, כי הוא בו זמנית מברך את שניהם, אין מחסור בברכות. השאלה היא, הסדר של הברכה. תדייק את המילים. כל המחלוקת בין יעקב ובין יוסף, זה לא מי יקבל את הברכות, זה לא כמו בין יצחק לבין רבקה, על מי יקבל את הברכה, יעקב או עשיו. המחלוקת ביניהם היא על הסדר של הברכה. אותה ברכה, כן. באותו זמן, אותה ברכה, ככה, במקום ככה, ככה. רק הסדר. אבל למה לא לקחת כל אחד בנפרד ולשים שתי ידיים ולברך כמו... לי איך קוראים? אפרים. את מי צריך לשאול את השאלות האלה? יעקב, לא אותי, לא יודע מה, כאילו זה מה... אנחנו בשיעור אחר עכשיו, לא יודע מה. לא, אבל זו שאלה מהותית על הברכות כאילו. לא, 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 לא נדל בשאלה. רק אני אומר, אני דן עכשיו במשהו אחר, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר עמוק מזה, והוא... תגיד לי, יש ביניהם ויכוח אמיתי על הסדר. אוקיי. כנראה, ועוד לא הגענו לזה, אנחנו צריכים להתקדם. כנראה שיעקב טוען משהו ויוסף טוען משהו אחר. הטענה של יוסף היא לכאורה פשוטה. אתם לא הצלחתם להסביר לי אותה. עוד רגע אני אסביר לכם את מה שאתם אמורים להסביר לי. למה? אני צומת בעד ימין. שהוא, בסדר, אני לא, אני שומע את זה. כאילו לעשות איזון. הצלחתם, הוא יסביר יותר טוב. זה אופציה אחת, שזה של יוסף. עוד רגע נסביר אותה, ואז נסביר את יעקב בעומק. כדי להסביר את הוויכוח ביניהם, צריך קודם כל לגשת אל הילדים האלה, מנשה ואפרים, ולהבין, הרי יוסף, אני לא יודע אם הוא ידע מראש כמה ילדים יוולדו לו, אבל הוא עצר בילד השני, בסדר? עכשיו, לפחות הוא הצליח בשני ילדים לבטא את השקפת עולמו. אני לא יודע אם היה לו עוד ילדים, כנראה היה מצליח עוד יותר לבטא השקפת עולמו, אבל בשתי הילדים האלה, הראשונים שנולדו לו, הוא... לא התנצחתי טוב. יש כאן ויכוח ביניהם, בין האבא לסבא, על הסדר, נכון? אין ויכוח על הברכה, זה לא כמו יצחק ויעקב ועשיו, מי בכלל לקבל את הברכה? שני ילדים פה הולכים לקבל את הברכה, כל השאלה היא מה? מי יהיה בצד ימין ובצד שמאל? מה הסדר של הברכה?
בשביל זה בוא נראה בכלל מה היה הסדר של ההולדה של הילדים. למה כשיוסף הולד את הילדים האלה, לראשון הוא קרא כמו שהוא קרא, ולשני הוא קרא כמו שהוא קרא. אתם איתי? כן. לראשון הוא קרא מנשה, למה? כי נשני אלוהים, אני קורא לכם, וליוסף יולד שני בנים, בטרם תבוא שנת הרעב אשר ילדה לו אסנת בת פוטיפר הכהנון. ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה. זה מודגש פה, אם הוא נולד ראשון אז אני לא צריך להגיד לי שהוא בכור, אבל אצל יוסף זה עקרוני. הוא רצה, ועוד רגע אני נסביר למה, את שם הבכור מנשה, כי נשן אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. ואת שם השני קרא אפרים, כי אפרים אלוהים בארץ עוני. את מנשה יותר קשה להבין, את אפרים יותר קל. תנסו להסביר לי מה זה השם הזה מנשה, כי נשן היא אלוהים. נשן היא זה נושה, לא? זה לוקח, לא? אה? מה קרה? כי נשני אלוהים את כל המלאים. נושא זה לוקח, לא? יש גם, אבל פה זה בפירוש אחר. אז מה זה פה? משון נשייה, שכחה. אומר, רוצה חומש? שכח אותי אלוהים? אה, לא, שכח אותי בית אבי, לא? כן, כן, שנשכחתי מבית אבי, נסביר את הדבר הבא. אבל באיזה מובן? יוסף אומר את הדבר הבא, תראה. בתור ילד בן 17, שאחים שלו בחדו בו, אנחנו כל הזמן שואלים, תגיד לי, יוסף, היית מלך. איגרת אחת, נכון, הוא לא יכול כזה, למרות שהוא סגן המלך, הוא לא יכול לקחת סוס ולברוח הביתה. והאחד השלח הזה משלחת. יכל להגיד לא לצייר את יעקב, להגיד לו, שמע, אני בחיים והכל בסדר, ובואו אליי למצרים. אז עד שאנחנו שואלים על יוסף, מה עם יעקב? למה אתה הולך לחפש את הבן שלך? האחים, נרגעתם, חזרתם הביתה? עבדתם על אבא, אמרתם לו, קטון את מצאנו, הקרנה, בן חי או לא? אחרי שנה, שנתיים, עשר? תגידו למה לא התעוררתם? למה לא חזרתם בתשובה? מה קורה פה? עכשיו תחשבו על זה, ילד קטן ממכם, שאחים שלו רצו להרוג אותו, הוא שומע את הוויכוח, רצו להרוג אותו, אחרי זרקו אותו, אחרי זה נחו אותו כעבד, והוא בגיל המתאים, וכנראה שהוא נראה בחור טוב, יפה תואר ויפה מראה, והוא מסתבך שם עם האישה הזאת, ואחרי זה הוא מסתבך בבית כלא, ואחרי זה הוא נהיה משנה למלך. עכשיו, בתוך התרבות המצרית, זה עולם של פיתויים, בלי סוף. ויוסף אומר את הדבר הבא, למרות שאני כאן במצרים, וכל האופציות פתוחות לפניי, הוא לא מוגבל בכסף, הוא לא מוגבל במה שהוא יעשה, והוא אומר, למרות שיש עליי מכבש אדיר של תאוות, של יצרים, של נפילות, אני לא נפלתי. למרות ששכחו אותי מהבית, אני הצלחתי לייצב מצב, אני הצלחתי לדחות מעליי השם מנשה מבטא את העובדה, כי נשני אלוהים, אני הצלחתי, למרות שאני פה, בתוך התופת של מצרים, הצלחתי לדחות מעליי את כל כוחות הרע. שלב ראשון. שלב שני, לא נעצרתי בזה. לא באתי לעולם בשביל לא ליפול, על בעל כולנו. אבל אומר יוסף הצדיק, בן אדם לא בא לעולם בשביל שהוא לא יעשה עבירות. וזה כבר מעלה גדולה. בן אדם בא לעולם בשביל לעשות מצוות. לעשות טוב, לבנות את הטוב, לשכלל את העולם, את המציאות. והשם השני, אפרים, כי אפרני אלוהים. עכשיו הוויכוח בין יוסף ליעקב יותר מובן. יוסף אומר את הדבר הבא, תקשיב אבא, תברך את זה ראשון, את זה שני. למה? כי זה בא לפני זה. כי זה בא לפני זה, לא גנטית, היסטורית. זה בא לפני זה, מה זה בא לפני זה? קודם מתחזק. זור מרע ועשה טוב. אם לפני ששרת מרע אתה עושה טוב, אתה בעצם עושה את הדבר הבא. כשאתה מניח תפילין, שתורי לבימה להיות חזן, אחרי שאתה צדיק, עושה איזה מצווה, אתה מתקרב אל השם, רגע, שנייה, שנייה. וכשאתה יורד מהבימה, קורא לך בוא נגדר, איזה תפילה, של כוח, איזה... אם זה ביישוב או בבית כנסת, זה אז אמא שלך וכל החברות שלה מחמיאות לך, ואני יודע מה, זה מנפח אותך בגאווה. עכשיו, סתם הבאתי דוגמה פשוטה של תפילה. בואו ניקח דוגמה שיותר רלוונית אליכם. הלכת לצבא, הגעת לאיזושהי יחידה שנחשבת, בסדר? בכל כלי מידה, לא איזה משהו חטיבתי. הגעת לאיזה משהו מתכלי. עכשיו, ברור שזה גם כן מצווה גדולה ושליחות גדולה ועשייה ציונית, ישראלית, בלה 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 בלה. וגם לא פחות מזה, גאווה גדולה. רגע, שנייה, עשיתי טוב או עשיתי רע? תשובה. תלוי. מה שתלוי, היה אומר המ"פ שלי שם הוא מח"ט גולני, מה שתלוי תזכרו, מתייבש ונופל. אין תלוי. עשית טוב או רע? אתה צריך לענות בסוף, או כן או לא. תשובה. גם וגם. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. עד היום הבנתי את הפסוק הזה, תשמע, אתה בטוח שאתה צדיק. ואתה עושה דברים טובים. תקח בחשבון שגם אדם שיתאמץ לעשות רק טוב, אין מה לעשות. לכולנו יש נפילות, ולדעתי גם מעשים רעים. יש משהו מזה שאומר שגם בטוב יש רע. אין צדיק בעת שעשה טוב, שבטוב עצמו מגובל ושייך גם כן רע. איך? טוב עוד לא שלם. אתה הולך לצבא, ואתה גם גבטן, אתה מעביר סקנות הכביש, ואתה כוח מפסיד על עצמך. אז יותר מי שאכפת לך להעביר סקנות הכביש, אתה רוצה להרגיש, אפילו אם לא רואים אותך, אתה רוצה להרגיש גבר בשביל עצמך.
בסדר, אין כזה דבר. עכשיו, מה אומר שנייה? מה אומר יוסף? תקשיב! אם בן אדם לא התנקה מהרע, תקשיב טוב, אם בן אדם לא התנקה מהרע, כל עשייה טובה שהוא עושה, הוא בעצם מתדלק, מחזק, מגביר את הצדדים של הרע. ולכן אומר יוסף, אל תעיז לנקוף אצבע בעולם של הקדושה, אם אתה לא קודם כל טהור. הרחץ בניקיון כפי, וסובב את מזבחך השם. קודם כל רוחצים את הידיים, נותנים ידיים לפני בית כנסת, נותנים ידיים על הבוקר, ואחרי זה באים להתפלל. אם אתה בא להתפלל שהידיים שלך מתונפות, אז התפילה שלך היא פשוט מתונפת. אם אתה אדם לא נקי, ואתה עושה מעשים טובים, הם לא כל כך טובים. זה לא נכון בפועל. שנייה, רגע, שנייה, פתיח, פתיח. זה הנקודה של יוסף. יוסף אומר, ככה יוסף חי. תשובה שלי, יעקב לא קשורה. רגע, רגע, לא קשורה מאוד, חכה תראה. ככה יוסף חי, ככה יוסף הבין. ככה יוסף הצליח לא לכתוב ספר, ככה יוסף התנהל. זאת אומרת, הוא היה בן אדם שקודם כל מנקד עצמו. לא נגע ברע. כשהוא בירר לגמרי שהוא לא שייך אל הרע, הוא התחיל לבנות אותו טוב. אני מזכיר לכם שבמצרים הוא הביא את כל המצרים, לא את היהודים, את כל המצרים למצב שלכולם יש ברית מילה. כלומר, מי שרוצה לקבל מהמחסני התבואה של המלך, זה מותנה בברית מילה. הוא היה עושה את זה היום, הוא שוכתיב אותו בתקשורת. הוא עשה את זה בחוכמה גם כנראה, לא רק, הוא היה גם חכם, לא רק צודק. והוא גם הכריח את המצרים לשמור שבת, לא שבת במובן של להדליק נרות ולאכול חמין, אבל במובן של יום מנוחה. יום שביתה שהמשק לא עובד בשבת. זה ה... למה עצר את זה? מצרים לא יהודים, מה עצר? לא יהודים, אבל יוסף, מידתו עניינו זה מידת הברית. ובכל מקום שקורטים ברית, שזה ברית המילה, ושבת נקראה ברית ולכן לא מניחים תפילין בשבת, אז הוא הביא את המציאות להודות בברית האלוקית בין הבורא לבריאה. ולכן הוא הביא את המצרים להכרה ב... לא ברמה הלכתית כמו היום, גוי ששבת חייב מיטה, אבל ברמה התודעתית של שייכות לבורא העולם. זה כן. זה יוסף. שאלה. מאוד, מאוד מובן על הנייר, אבל הפרצופים שנמצאים כרגע באולם הזה ובעולם בכלל, לא רלוונטי. למה לא רלוונטי? כי אין דבר כזה. כי אין דבר, אין חיה כזאת. כי אנחנו נמצאים במציאות, אנחנו חיים כבר בעולם... יוסף לא חטא? בדיוק. לא חטא. יוסף לא חטא. הוא האדם שלא חטא בעולם. לא חטא, לכן הוא יקרא יוסף הצדיק. הוא לא חטא. עכשיו, מה אבא שלו אומר? מה הוויכוח, מה? אתה גדול ממשה? זה משהו אחר, לא הייתי מחלק ציונים ביניהם. זה משהו, זה סוג אחר של התנהלות. זה לאו דווקא מישהו... אבל לא אומרים שאין כזה דבר, אבל לא אומרים שאין כזה דבר, לא? אז הנה, הלך. שזה מלך כאילו. יש ארבע אנשים מלא חתו, לא אומר כזה. שמתו בעתיו של נחש בלי שהם חתו. הם מתו רק בגלל שיש כללה, שאדם צריך למות, ולא בגלל שהם... אם לא הם מתים. מה? חנוך, שהיה לשמיים. חנוך. אבא של דוד, ישי. מה טוען אבא שלו? מה טוען יעקב? קודם כל אפרים ואז מנשה. זאת אומרת, בעבודה הרוחנית של הבן אדם, קודם כל... מה קרה איתך? לא הייתי היום, מה קרה? זה ייבוש. קודם כל... תעשה טוב. יש לך חסימות. קודם כל תעשה טוב. קודם כל תעשה טוב. רגע, שנייה, מה, יוסף לא... יעקב לא מכיר מה שאמרנו לפני שנייה? שאם בן אדם יעשה טוב לפני שהוא נפטר מהרע, אז הוא מחזק גם את כוחות הרע? יעקב מכיר את זה. אלא מה? הוויכוח הוא לא אישי ביניהם. הרי גם יעקב היה... איש מרכבה, אדם בקדושה, אדם בסדר גודל אחר, בכלל מה שאנחנו מסוגלים אפילו רק לדמיין. אז מה הוויכוח ביניהם? הוויכוח הוא אחר. הוויכוח הוא בין אבא, יעקב בסוף הוא אחד מהאבות, ויוסף שהוא אחד מעמודי הקדושה בעולם, אבל לא מסתכל כמו אבא. יוסף מסתכל מתוך המידה שלו. המידה שלו של יוסף הצדיק, בסדר? מי שלא שייך אל החטא, הוא יכול, מי שלא טבע, מי שלא נפל, מי שלא התמודד אף פעם עם ההתבחבשות עם הרע, אז הוא יכול... לייצר אמירה, הוא יכול לייצר התנהלות, הוא יכול לייצר חיים שאומרים קודם כל תהיה נקי לגמרי ואז תבנה... הוא לא היה מודע לזה שהוא היחיד בעולם שהוא עושה את זה? זאת הטענה של יעקב. יעקב אומר לו, אתה לא מבין, עוד יהיו דורות שהם לא יכולים להיות כמוך. במחלוקת ביניהם איך לברך את הילדים זה בעצם העולם הרוחני שלנו, של ה... יוסף היה אידיאל שכולם יהיו ככה? יוסף... עכשיו לא רק היה לו אידיאל, נסביר גם איך אני ואתה קשורים אל האידיאל שלו. רגע, שנייה. אני צריך טוב טוב להבין את יעקב. ברמה הפשוטה, מה, עד מתי יש שיעור? לא, יש שאלה. ברמה, אני רוצה להבין עד הסוף את יעקב ואיך הוא קשור אלינו. עוד פעם, יעקב אומר, תקשיב,
אתה לא יכול לחכות, אתה לא יכול לייצר מצב, אתה לא תצליח ליצור מציאות שאתה לגמרי נקי מכל שמץ, מכל קישור, מכל שייכות אל תאוות, אל מחשבות, אל רצונות, אל מעשים רעים, ורק אז תתחיל לבנות את הטוב. אלא מה? מה אתה אומר לי? מה? תוך כדי שהבנה מלוכלך כבר לעשות מצוות, אז הוא מלכלך את המצוות. הוא מסביר את הדבר הבא, יעקב. אדם הראשון, כאשר הוא נברא, הוא בעצם היה דומה ל... או הפוך, יוסף היה דומה לאדם הראשון. שמה? שאדם הראשון, כאשר הוא הגיע לעולם, מטרתו הייתה... נכון, מה עוד? לשמר את העולם? מה? לשמר את העולם? הפוך, למה לשמר? לחתוך עצמך, מה? לעבודה ולשומרה, מה זה אומר? לבנות את הטוב, בסדר? לבנות את הטוב, לשכלל את הטוב. זאת אומרת, העולם נברא במצב מסוים, והתפקיד של האדם היה לקחת אותו מכאן, קדימה. מה לעשות שברגע שאדם הראשון חטא, עכשיו נוצר לו תפקיד נוסף, תקשיב. לסור מרע. מה? העולם לא נברא טוב כבר? העולם לא שלא נברא טוב, הוא נברא בתהליך. והשלמת התהליך הייתה מותנית בעשייה של האדם. הרי נאמר לו בפירוש ששם אותו בגן עדן לעובדה ולשומרה. אז היה שם עוד עבודה והיה גם מה לשמור. אבל הדגש גם במילים, הסדר של המילים. קודם כל המטרה העליונה של האדם היא לעבוד. לעשות טוב. עכשיו בדיוק, לעשות טוב זה גם תיזהר תוך כדי שאתה עושה שאתה לא טועה. אחרי שאדם הראשון חטא, אז עכשיו הוא צריך צעד אחד אחורה. קודם כל עליך לסור מרע, ורק אחרי זה תוכל להיות עושה טוב. עכשיו אנחנו, הרבה אנשים מתבחבשים בחיים, הרבה אנשים בטוחים שכל שאיפת השאיפות שלהם, האתגר שבאתגרים שלהם הוא להצליח בכלל לא לחטוא, לסור מרע. בוודאי זה שטות. בוודאי זה אתגר גבוה מאוד. בוודאי זה שאיפה נעלה, שאיפה יפה, שאיפה נכונה. אבל היא רק, אפילו לא המטרה, היא לא אידיאלית, היא רק תנאי. כשתחזור להיות מה שאתה אמור להיות. מה אתה אמור להיות? בונה ומשכלל את הטוב. כדי לבנות ומשכלל את הטוב, אתה צריך להיות שייך אל הטוב. אם אתה מעורבב באישיות שלך מרצונות טובים ורצונות רעים, אז אתה לא יכול לשכלל את הטוב. אתה בו זמנית נזרק כדור פינג פונג בין ה... בין המחנות שלה, בין, אתה נמצא בתווך, בין הכוחות הטובים לכוחות הרעים. וזה נקודת ההסתכלות השונה של הברכה הזאת. ככה אני מבין את הסיכול ידיים הזה בין יעקב ליוסף. יוסף, מה יעקב אומר? יוסף שבא ממקום שהוא משוחרר מהחטא, אומר זה הסדר, כמו שלמדנו אצל הרמח"ל, זהירות ואז זריזות. קודם כל תהיה זהיר לגמרי. מה זה זהיר? מי שמזהיר את המציאות, המציאות זוהרת לו. הוא רואה תמיד מעבר, חתול לא יורד לרחוב אם הוא לא מסתכל למין השמאלה. אתה לא שקעת את המעשים שלך, עברו כבר 4 חודשים מתחילת שנה במכינה, מה הספקת? לא יותר מדי, למה? אתה לא חושב מה שאתה עושה. סוף מעשה במחשבה תחילה. זהירות זה להשליט את המחשבה על ההתנהגות, שכל מעשה נשקל במשקל אלקטרוני של דיוק של לא יודע מה, זה הכי מדויק שאפשר לעלות על הדעת, כדי שהמעשה יקרה בצורה הנכונה, הראויה, הטובה ביותר שהוא אמור להיעשות. מי? זאת... זה דעתו של יוסף. עכשיו יעקב. אבל יעקב, אבא, מכיר אותנו. אנחנו פה תשע"ב, אבל לא התחלתי מאפס. אנחנו כבר חיים בתוך עולם שהאוויר והאווירה, אוויר משון אווירה, מזוהמים כבר. אנחנו כבר ספוגים ויונקים וחיים רע. אנחנו רק נסו מרע, אנחנו בכלל לא נעשה טוב. בדיוק. אבל אולי זה גרר לזה. שמה? אולי עצם זה שהוא סיכל וכביכול כאילו יש לי את היכולת שלו. יעקב צופה, לא, חס וחלילה, לא גרם לזה. הוא בתור אבא צופה למרחוק והוא אומר, תקשיב, עוד יעמדו ילדים שיהיו בשנה א' במכינה בעצמונה, ועבר עליו כבר דברים בחיים. הוא עשה מה שעשה ויש לו בראש כל מיני דמיונות ומחשבות והוא בעצמו הגיע למכינה בשביל להתקדם. אבל אם הוא צריך להתקדם, זאת אומרת שכנראה שהוא יודע שכרגע הוא מחזיק באישיות שלו גם. ולא רק תמיד א' במכינה בעצמונה, גם תמיד א' בהר המור, לא משנה איפה. תלמיד א' הוא גם בשיעור י'. כבן אדם עלי אדמות, אנחנו כבר נשמנו ולפעמים גם עשינו מעשים שהם לגמרי רעים. עכשיו אי אפשר לנצח ולהילחם ברע על ידי הרע. כדי שהבן אדם יוכל לנצח את הרע זה בתנאי שיש לו דלק, אנרגיה. מה זה דלק באנרגיה במילים של קודש? אמונה. אמונה לא בבורא העולם, זה ברור. אמונה במי? בעצמך. בעצמך, שאתה באמת קדוש, אתה באמת שייך אל הטוב. זה מה שאומר יעקב. תעשה קדושה, תעשה מצוות, תלמד תורה. רגע, אבל אמרת לי מקודם שאם אני עדיין לא נקי,
ואני עושה תור, אני לומד תורה ואני עושה מצוות, מה אני עושה לתורה ולמצוות שלי? עוזרים אותם. אומר יעקב, אף על פי כן. אז מה? אין מה לעשות. אין מה לעשות. זה מה שקורה היום, אם אתה עושה טוב, כשאתה לא מגיע, אתה מזהם את הטוב גיל? אתה מזהם את הטוב, אומר יעקב, בעצם את התרחיש הבא. עשה טוב, אבל לא ביטרתי לך. וסור מרע. סור מרע ועד עשה טוב. זה התהליך. זאת אומרת, אם אתה הרבה אנשים, אני רואה על הפרצים של אנשים. מה? קודם סור מרע ואז אתה עשה טוב. לא, זה יוסף. יעקב אומר, לא, תפסיק פחד. אתה לא עושה צד אחד פנימה. אתה אומר, איך אני אעיז? הייתי כבר באיזה מסיבה או שתיים בחיים, לא יודע מה, כל אחד עם העולם שלו. הפסדתי פעם ופעם להניח תפילין בחיים. אז מה עכשיו אני אניח תפילין צבוע? פעם כן, פעם לא. כל אחד עם העשיות שלו, כל אחד עם העבירות שלו, כל אחד עם הרצונות הרעים שלו. אז איך אני עכשיו יעיז פניי לרצות להתקרב אל השם? למה שהשם ירצה אותי? אני שייך כבר אל הרע. אומר יעקב, זה בידיים שלך. זאת עיקר המלחמה של הבן אדם, אומר רבנו בחיי, בעל חובת הלבבות, עיקר אויבו של אדם ניצא בין צלעותיו. זה לא הערבים, זה לא אחמד אבו ניג'אד, זה לא איראן, זה לא הנאצים שהיו, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, כל זה זה לא האויב. עיקר האויב שלך זה חוסר האמון שלך בעצמך. כי אתה אומר, אני כבר ספוג ברע. ומי שספוג ברע לא יכול לנצח את הרע, לא יכול להילחם ברע. אלא אם כן מה? הוא ידע שבאמת בעומק עומק אישיותו, שעדיין נקודה שהייתה ונשארה, והיא העקרונית, והיא המהותית, והיא היותר חזקה, שהיא קשורה, שייכת ומקור הטוב. ולכן אם אתה מתלבט עכשיו בין טוב לרע, זה בעצם המלחמה שלך. היכולת שלך לעשות צד אחד קדימה, ולעשות מעשה של קדושה, לעשות מעשה טוב, ולהגיד, מה זה יעזור? הרי מחר אני יודע שיכולת שאני פה, אז אחד אני לא אגיד לשון הרע, לא הולך לך לחבר בחדר עוד שהכי בא לי, מה טעם שאני לא אגיד לשון הרע? הרי אני יודע שעוד היום, מחר הצהריים אני כבר כן אקשל. מחר הצהריים, מפרגנתי לעצמי. עכשיו בדיוק נזכרתי שהדבר הזה נקרא עבירה. 5 דקות אחרי, זה לא בגלל שלא התגברתי, אני אפילו לא זוכר שזה נקרא עבירה. אז מה טעם להתאפק פעם אחת? יש אנשים שקשה להם לשמור שבת. אני חושב שהתרגל, הוא מכור לסיגרת וזה, לא עלינו, הוא לא שונא את השבת, חס חלילה. אבל לא יודע מה, הוא בא מבית, מתרבות, שלא שומרים שבת, והוא לא שומר שבת. אז שבת אחת שהוא במכינה, הוא מצליח לשמור. מה זה טעם? לפי זה, לפי מה שאמרת קודם, השבת הזאת לא עשתה טוב. כי אם אתה מזוהר אותה זה טוב, זה לא טוב. אני אומר לנו, כי הדרכה עכשיו מעשית לגמרי, למרות העובדה, למרות העובדה שיכול להיות שבשמירת השבת הוא מוסיף גם כוחות של רע, כי הוא עדיין לא נקי, יעקב אומר אני מעדיף את זה, אין מה לעשות. אין מה לעשות, אין מה לעשות, אבל זה עדיין לא טוב. נכון, אמרנו עשה טוב, ועשה טוב הזה מקפל בתוכו גם כוחות רעים, גם כוחות רעים. ואתה יודע את זה, אבל בינתיים, למרות שאני מגביר את הכוחות הרעים, אני הולך ומשייך את עצמי, ומגלה בעצמי, ומעצים את עצמי, ומחזק את עצמי בכוחות ה... וזה בעצמו מה שייתן לי את הכוח לסור מרע, ורק אחרי זה יבוא, העשה טוב השני. נשאר מזרד הטוב, ואז אני מגיע לדעת הטוב. יפה, זאת אומרת, סור מרע מעצמו אני לא יכול. מי שלא יוסף הצדיק, שנולד צדיק, לא יוכל לסור מרע. איך הוא הצליח לעשות לעם בלי טוב? יוסף, הוא אף פעם לא חטא, כל היה צריך. שנייה, זה אני רוצה לשאול, זה אני רוצה לשאול. זה אישית אחרת, זה להבין בכלל... לא פייר. היה לו מתח רוחני אחר. יא, רב, אני רוצה לשאול על זה. אבל איך אתה יכול להגיד שיוסף לא עשה רמה? נגיד, ההשתחצנות שלו על האחים, זה לא רע? זה לא השתחצנות, זה מודעות. לא, מה מודעות? השתחצן. סליחה, לא השתחצן, לא השתחצן. אבל, והיה עוד מקרה, שאומרים ש... הוא כבר בא לחדור עם אשת פוטיפר, ורק ואז הוא ראה את דיוקן אביו. הוא כבר היה בלי גדולים גם. אז הוא כבר היה לו הרהורי חץ, שזה סוג גם סוג של חץ. נכון, שאלה טובה. אתה אומר שגם יוסף רואים שיש עליו ביקורת כזאת או אחרת. שני דברים. א', המבחן של התוצאה... הוא לא חטא. הוא לא חטא. לא עם האישה. עם האחים. בסדר? ולא עם האחים. למה? גם ויובה יוסף את דיבתם ראה אל אביהם, אז הוא מבחינתו ניסה להציל את האחים שלו, הוא ניסה לעזור להם, הוא ניסה, מה הוא אמר? שהם אוכלים עבר מן החי והם באים על הערווה ושפיכות דמים, 3 עבירות הכי חמורות, והוא בא להגיד את זה לאבא שלו לא כדי לספר לשון הרע, כדי להוכיח אותם, לעזור להם. כדי לעזור להם. עכשיו אתה יכול לתפוס אותי על... מה? לא מחשב שהם מלשינים על כל... הלו? כי הם חושבים שזה טוב להבין שזה טוב. לא, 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 רגע, לא, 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 כן, זה מהותי להבין את העניין. כן, צודק, כן, כן, קודם כל זה מהותי. הם חושבים שזה טוב.
יש חז"ל מסבירים שיש סוגים שונים של נפשות, יש סוגים שונים של הרכבים של חיים, בסדר? עכשיו, זה כמו שנגיד חז"ל יגידו שעם ישראל לא חוטא, ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא. אה, לא חוטא, לך לרחוב, תראה כמה אנשים זה. לא, לא יש שהוא לא חטא, הוא עדיין ישראל. עומד ביום כיפור, הבן אדם, אומר, אני נקי, הייתי ונשארתי נקי. אומר הקדוש ברוך הוא צודק, סלחתי לך. נה, חטא או לא חטא, במבחן של המציאות הוא חטא. אומרים חז"ל, הדבר נמדד לא רק לפי הפרקטיקה, בסדר? כי עובדה שהוא מביא קורבן, עובדה שהוא מתוודה, עובדה שהוא צריך לעבור את יום כיפור. אלא לפי השורש, בסדר? וכיוון שהשורש של ישראל, המהות של עם ישראל זה שייכות אל הקדושה, אז גם החטאים שקרו הם מה שנקרא נדבקו עליהם, הם השפעות זרות שהצליחו באמת להשפיע עליהם, אבל העובדה שאני יכול, העובדה שאני יכול לזרוק את הדבר הזה מעליי, זאת אומרת שהדבר הזה הוא לא באמת שלי, הוא לא באמת קשור אליי, למרות שאני עשיתי אותו, אבל השפעות זרות שהצליחו לגרור אותי, להפיל אותי, אבל זה לא באמת אני. אז כולנו יוסף. כן, אז אני יכול עוד פעם, אז ברור ש... רגע, שנייה, אז ברור שיוסף קשור לכולנו, אבל יוסף בעצמו היה סדר אחר של אישיות. האישיות שלו באה ממקום שהוא היה שייך אל ההתרחקות. צריך להבין את ה... זה מושגים פנימיים, אבל המבנה של האישיות של יוסף, בואו נסבר את האוזן בדוגמה הלכתית, כדי שהדברים יהיו יותר ברורים בעולם הנפשי שאני מנסה להעביר לכם פה כאתגר, איך יוצאים מהכיתה, כי עכשיו עוד כמה דקות נגמר השיעור, ואני חושב שאני מנסה להגיד פה דברים, לא מנסה, אני אומר פה דברים שהם לגמרי אמורים להיות עוזרים לנו, לי לפחות, כשאמרתי את הדברים האלה, אז אתה יותר מעיז. אם אני עכשיו הייתי תמיד כאילו חושש, כאילו מי אני שאני אכנס פנימה, כשאני מסתכל על המבט של יעקב, זה שאני אכנס פנימה, זה מה שאתה... זה בדיוק, רק היכולת שלך להפסיק לפחד, זה בעצם המבחן. האם אתה מגדיר להישאר מבחוץ, או אתה מגדיר לקפוץ פנימה לתוך המים. אתה תחליט מה אתה שווה. רגע, שנייה, אז... שם? לא. הדוגמה ההלכתית שרציתי להביא לך, שנייה. מה? איך קשור לאפרים ולמנשה, כאילו, כל הדרך? זה השמות שלהם. מנשה זה העובדה שיוסף אומר, אני, למרות שהייתי במצרים, למרות כל הפיתויים, למרות כל הגירויים, הצלחתי לא ליפול. זה נקרא מנשה, כי נשאני אלוהים, הצלחתי לשכוח את כל הרע. ואפרים, כי אפרני אלוהים, לא רק שלא נפלתי פה, לא רק שלא הפכתי להיות מצרי, לא רק שלא התעבדתי, לא רק שמרתי על עצמי, אני הצלחתי פה לעשות טוב, הצלחתי פה להתגבר, לא רק שלא נפלתי בצבא, צבא לא רק שהוא לא שחק אותי, הצלחתי להתגבר, תובנות חדשות, מעשים חדשים, התגברתי, תעליתי, הגעתי לדברים יותר גבוהים. רגע שנייה, אני חייב לו דוגמה מעשית, איפה אפשר לאכול קודשים? בעזרה, בתוך החומות של העזרה, אי אפשר להוציא קודשים, מי שמוציא קודשים מחוץ לעזרה פוסל את הקודשים, צריך לזרוק אותם. לפני שנבנה המקדש של שלמה, היה לנו משכן בשילו. במשכן בשילו ההלכה הייתה אחרת. אתה לא צריך להיות בתוך החומות של המשכן. איפה כל... מה? לראות אותו. יפה, איפה אתה מכיר את זה? כל עוד שאתה רואה. למה? כי זה קשור להבדל בין משכן שילו זה אוהל שיכן באדם. שילו שייך לשבט, שילו יושב בנחלת... בנימין. אפרים. יוסף. זה ההבדל בין יוסף לבין יהודה. יהודה, הקודש נמצא בתוך החומות. יוסף, המידה שלו הייתה דחיקת והרחקת הרע, ולכן העוצמה שלו היא גם לא רק בתוך החומות. יכול לצאת החוץ לדעת. בדיוק, כל עוד אתה רואה את משכן שילה, אתה בגבול הקדושה. מה, לא צריך פה גבולות? לא, הוא דוחה את הרע. הרי מה הבעיה לאכול קודשים בחוץ? זה לא סתם מטאפורה, זה באמת הנהגה פנימית. שהסכנה באכילת קודשים בחוץ, מעבר להיבט ההלכתי, זה שבואנה, צריך הגנה. אז אתה אומר שהקדושה של המשכן יותר חזקה? במובן הזה, כן. היה לו... זה לא... לא יודע, אני מחייג מהדברים. זה אופי שלי. היה ליוסף יותר יכולת לזכות את הרע, כן. יותר מיהודה. לכן, כמו שהזכירו פה מקודם, הכוח של משיח... המשכן יש... עכשיו הזכר? יאמרו שהשום ממשיך יותר. זה לא נמרבה אחד. טוב. שאלות. אתה רוצה משהו? כן. אתה קורא לך? איך קוראים לך? אני? לא, זיו.
אני לא רוצה לדבר קיצור הרב לענייננו עזוב הרב סתם נשים להטות אותנו מהנושא כן איך קוראים לך? אור פתוח קיצור אז אמרת שלא משנה לך טעים וזה ביום כיפור אמרנו שזה לא משנה קורבנות וכל זה תמיד כאילו נקיים ישראל נכון? אז למה אנחנו מפחדים לחטוב בעצם? כי זה כזה לא מתאים לנו, זה כזה לא אופייני לנו. לא משנה מה אתה לא תעשה יום הדין, אתה תהיה נקי. נכון. עצם היום מכפר. נכון. אז לא, זה כאילו גם מה שאמרת מקודם, שלא משנה, חטאים וזה. אבל אתה מפריע לך שאתה חוטא, לא משנה כי עונש, כל הקטע זה חדרה מאהבה. זה הטבע שלך. למרות העובדה שהשורש והכל הולך אחר השורש, תשים גרעין של אבוקדו באדמה באופן לא מפתיע יצא לך, לא משהו אחר, אותו דבר, בגלל שהשורש של עם ישראל הוא ישר אל, הישרות וההתרחקות מהסטייה, מהעבירה, ההתרחקות מהשטן והצמדות אל היושר, כי זה השורש שלך, אין לנו בכלל אופציה אחרת, אבל לפעמים הצמח לא גודל, נכון? חסר דשן, לפעמים הוא גודל עקום, הוא צריך לעבור תיקון, אבל לא משנה, בסוף הצמח יגדל ויהיה משהו אמור להיות. זה לא שאין משמעות לתהליך, זה לא שאין משמעות לדרך, זה לא שאין מחירים ואין כאב, אבל זה לא מה שבאתי להגיד שאין עבירות. העבירות הן לא מהותיות, הן לא עקרוניות, אלא הן מצטרפות, מתלבשות, זה כמו, יש לבן אדם כתם על הבגד. בסדר? כתם, שים במכונה, יצא חדש. אין כתמים שלא יורדים בעם ישראל. מה, אתה מזלזל בכתמים? תראה שאנשים כולם מתונפים, לא יודע איך הוא יוצא ככה מהבית. זה איך הוא מלוכלך. זה לא שזה בסדר שיש כתמים. זה לא שהעבירות הן לא נוראיות. בסדר? אבל בחשבון הכולל, העבירות הן כמו כתם שנוצר על הבגד, הן לא חלק מהבגד. עכשיו, בגלל שאתם בשבת בבית, שנייה רגע, בגלל שאתם בשבת בבית, וההורים שלכם בצדק שילמו כסף, תהיו במכינה, והם רוצים גם שתגידו את דבר תורה על השולחן, עכשיו בואו נקבץ את הכל לכמה משפטים, כדי שתגידו לכם דבר תורה. ראינו בפרשה משהו מוזר, שיעקב... הוא עושה אפילו בטון שאני הולך לעשות אישה. יעקב פעם אחרי פעם טועה באותו דבר. הוא מסתבך עם הבכורה, הוא מסתבך את הבן שלו עם הבכורה, והוא מסתבך את הנכדים שלו עם הבכורה. למה אתה מערבב בין הבכורה לברכה? למה אתה עושה פה בלגן? שאלה, למה סיכל יעקב את ידיו? אז באופן פשוט ההסבר הוא, מה שמביא רש"י, באופן פשוט ההסבר הוא, כי הוא ראה שאפרים יהיה לו יותר משקל ממנשה, ולכן אנחנו רואים שבאופן עקבי, עקרוני ושיטתי, כן, יעקב גם אצלו מול עשיו וגם עם יוסף, הוא שוקל את הבכורה לא כמו שהיינו רוצים. אצלו הבכורה זה לא בגנטיקה משנולד ראשון, אלא הבכורה זה לפי צאצאי מי שיהיה יותר חשוב בעתיד. שמבטא יותר. עד כאן הסבר אחד. הסבר שני ששמענו במכינה, באמצע הלילה מי שהיה עדיין מרוכז, שם למדנו שהמאבק בין יעקב לבין יוסף בכלל מאבק אחר, הוא לא רק על הבכורה. המאבק בין האבא לבן הוא על הדרכה הרוחנית, איך הבן אדם יבנה את אישיותו. יש לנו פה שיעור כזה, בניין האישיות, לא? איך הבן אדם יבנה את אישיותו שתהיה... חינוך ילדים. איך הבן אדם יבנה את אישיותו שתהיה קרובה לקדושה. הדברים אני חושב באמת, אני שהבנתי את התובנה שלי, זה משנה מאוד את החיים. יוסף הצדיק שהוא מעולם לא חטא, ואם הוא חטא זה משהו זניח, בסדר? מצטרף על הצד לא משהו מהותי לאישיות שלו, אומר קודם כל תתנקה, אל דבר איתי אם אתה מתונה, ארחץ בניקיון כפיים וסובב מזבחותיך השם, קודם כל תהיה נקי, תחליק את הכל, תנקה את הכל, תשאר את השטח ואז תתחיל לבנות את הבניין. אבל יוסף טועה פה בעצם. שנייה, ברמה המעשית, לא טועה, זה מה שמתאים לו. בדיוק, גישה אחרת. וגם מתאימה לו, וגם גישה בדיוק, שהרבה יותר גבוהה. אנחנו יעקב. כי יעקב הוא אבא שלך. זאת האמירה של יוסף, לכן ככה הוא קרא לילדים שלו, קודם כל מנשה. מנשה זה אומר, אין רע. הצלחתי עם כל המצריות והזימה והתינופת פה והתחרות, אני נשארתי נקי. לא נצאתי שם. הבן השני שלי אפרים, אפרים כי אפרים הצלחתי גם להתפשט, לגדול, להרחיב את גבול הקדושה פה בתוך מצרים. כי נשאני אלוהים, למרות שנשכחתי והכל, אני נשארתי מה שאני, לא נפלתי פה, לא נפלתי. זה אומר שיעקב כן חטא משהו משמעותי? לא, יעקב מסתכל כאבא, לא על עצמו, על עצמו הוא גם כמו יוסף. כאבא שסופר את הדורות הבאים, הוא אומר עוד יהיו אנשים שיצטרכו הדרכה אחרת. לא כולם יוסף. בדיוק, הדרכה המרכזית אומר יעקב, אני מסתכל את
את הידיים, אני שם את אפרים לפני מנשה, אני אומר לבן אדם, אני אומר לבן אדם, אתה לא יכול, אל תגיד לי, אני קודם כל שוטף את האישיות, אני קודם כל לוחם ברע ומנצח אותו, ואז מתחיל לעשות טוב. אומר, יעקב, אין כזה דבר, אין כזה דבר, תעשה טוב, תעשה טוב, תפסיק לפחד, תפסיק להתבייש בעצמך, תפסיק בעצם לא להאמין בעצמך, לך צעד אחד קדימה, תדחף פנימה. מה? אבל אני יודע מה אני שווה, אני יודע שאני מלוכלך, אז מה, עם הלכלוך, עם התינופת, עם הכל, תתחיל לעשות מיטות, ואז מה? בעצם עשיית הטוב, בעצם השייכות אל הקדושה, זה מה שיאפשר לך, זה מה שיתן לך את היכולת גם לנצח יום אחד את הכוחות של הרע. תודה לכם, שבת שלום. זה אחלה שיעור הרב. הנה היה...